אני מקדים כבר ואומר, השיעור היום בעזרת השם הוא נקרא בפי הדרשנים חצי שיעור. יש מושג בתורה, דבר שנקרא חצי שיעור. אם אדם אוכל רק חצי מהשיעור ביום הכיפורים, יש מושג של חצי שיעור. אנחנו היום נתחיל נושא שתופס בערך 3.5 שעות, אז אנחנו לא נגמור את זה היום, כי אתם רוצים ללכת לישון, ואני רוצה ללכת... לא להיות בטוח? אני יודע, אבל זה 3.5. לפי החשבון, ב-1.5 אתה רק הולך. סגור, בסדר, ערבית לא התפללנו, ארוחת ערב עוד לא אכלנו, צריך ללכת לו לשתי חתונות. אז מילא, תן לי גם את החופש שלי. אז אנחנו היום נתחיל בעזרת השם, נדבר דבר נקודה ונתקדם בה, או שנסיים אותה בשבוע הבא, או שאם לא, אז נסיים אותה בעוד שבועיים. יש לנו את הזמן בעזרת השם להרחיב בזה, קודם כל נתחיל. תביא בחשבון שאני שבוע הבא לא יכול להיות. הייתי יודע, אז הייתי מחליף את הנושא, לא שקלתי את זה. אני יודע. אבל בלי נדר, אני אתאר לעצמי שהחברים פה ייתנו לך את זה באמצעות קלטת. זה לא בעיה, ואם לא, אז אני בלי נדר אמציא לך דיסק. זה לא בעיה. חצי שיעור, כן. חצי שיעור, אז פטור כנראה. טוב, גם החצי שיעור אותו. את הבסיס הראשוני יהיה לך, אני מבין שעם האינטליגנציה שלך, את אוכל להמשיך את זה לבד. רבותיי, בעל ההגדה, אנחנו פחות משלושה חודשים לפני פסח, בעל ההגדה מבסס, נושא בהגדה על פסוק שמופיע בפרשת כי תבוא. אדם מודה לקדוש ברוך הוא על הביקורים, ושם בדברי התודה שלו על הביקורים כתוב: ויוציאנו השם ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורה גדול ובאותות ובמופתים. אומר בעל ההגדה: ויוציאנו השם ממצרים לא על ידי מלאך ולא על ידי שריו ולא על ידי שליח, אלא הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, שנאמר: ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, והקיתי כל בכור בארץ מצרים, מאדם ועד בהמה, ובכל אלוהי מצרים אעשה שפטים, אני השם. ועברתי בארץ מצרים, אני ולא מלאך, והקיתי כל בכור בארץ מצרים, אני ולא שרף, וכל אלוהי מצרים אעשה שפטים, אני ולא שליח, אני השם, אני הוא ולא אחר. כאן בא בעל הגדה ומנסה לבאר את הפסוק. ביד חזקה זו הדבר. כמו שנאמר: הנה יד השם הויה במקנך אשר בשדה, בסוסים ובחמורים ובגמלים, בבקר ובצון, דבר כבד מאוד. ובזרוע נטויה זו החרב, כמו שנאמר: וחרבו שלופה בידו, נטויה על ירושלים. ובמורה גדול זו גילוי שכינה, כמו שנאמר: הוא ניסה אלוקים לבוא לקחת לו גוי בקרב גוי, במסוד באותות ובמופתים ובמלחמה, וביד חזקה ובזרוע נטויה, ובמוראים גדולים ככל אשר עשה לכם השם אלוקיכם במצרים לעיניך. ובאותות זו המטה, זה המטה, כמו שנאמר: ואת המטה הזה תיקח בידיך אשר תעשה בו את האותות. זה הנושא שאנחנו רוצים לעסוק בו. ובאותות זה המטה. בעל ההגדה לוקח את הפסוק ומציין שהנושא המרכזי של מכות מצרים בא לידי ביטוי במטה. מצאתי בספר שנקרא הלקח והליבוב על ההגדה של פסח. הגדה של פסח, אתם יודעים, כל שנה יוצאים בערך 30 אגדות חדשות. כל שנה בסייעתא דשמיא, אני חושב שאין ספר בעולם שיש עליו כל כך הרבה ביאורים כמו הגדה של פסח. אני מכיר יהודי אחד לבד שהוציא למעלה מ-40 אגדות. יהודי אחד שהשנה הולך להוציא שני אגדות חדשות רק מתורת משפחת אבוחצירא. אז עם אלה, הגדה של פסח זה אחד הנושאים שכל שנה מחדש מחדשים בו חידושים, והמכות לא נגמרות. ולכן אנחנו רוצים בעזרת השם לעמוד על שאלה שמופיע בספר הלקח והליבוב. בספר הלקח והליבוב הוא שואל שאלה מאוד יפה על דברי בעל ההגדה. ובאותות זה המטה, שנאמר: ואת המטה הזה תיקח בידיך אשר תעשה בו את האותות. שואל הלקח והליבוב שאלה: ובאותות זה המטה? מה זה האותות? האותות זה המכות. המכות זה באו לידי ביטוי במטה? המטה רק היה הכלי שבו השתמשו להביא את המכות. מכה דם, אתה מכה היא המטה? המכה היא מכה דם, הצפרדיה, הכינים, זה המכה. מה אתה אומר באותות זה המטה? משל למה הדבר דומה? הוא לא מביא את המשל, אבל זה דבר פשוט. כמו שבן אדם נמצא ברכבת, שואל, אתה יודע איך הרכבת זזה? כאשר נמצא בעל התחנה
מנהל התחנה נמצא על הרציף ונותן שריקה, אז הרכבת זזה. אז מה מזיז את הרכבת? השריקה. השריקה מזיזה את הרכבת? השריקה רק מאותתת לנהג הקטר להסיע את הרכבת. ובאותות זה המטה. המטה זה רק סימן למטה להתחיל לזוז, למכה להתחיל לנוע. אבל מה פירוש דבר ובאותות זה המטה? זו שאלתו הראשונה. שאלתו השנייה, הוא שואל על הביור, ובאותות זה המטה, כמו שנאמר, ואת המטה הזה תיקח בידיך אשר תעשה בו את האותות. הוא שואל, הפסוק הזה שנאמר למשה רבינו, נאמר למשה רבינו לקחת את המטה, ולעשות עם המטה הזה את האותות בפני פרעה. לא בפני פרעה, אלא בפני עם ישראל. משה רבינו נאמר למוברק שהוא שאל, והן לא יאמינו לי, נתן לו הקדוש ברוך הוא שלוש אותות. א' נחש, ב' ידו מצורעת כשלג, והדבר השלישי, הדם נהפך, המים נהפך לדם. אלה שלושת האותות. אומר לו הקדוש ברוך הוא, כשאתה הולך לבני ישראל, ואת המטה הזה תיקח בידיך אשר תעשה בו את האותות. אל תשכח שאתה הולך אליהם לקחת את המטה. למה? כי תעשה בו האותות. שואל הספר לקח והליבוב, אומר, אשר תעשה בו את האותות, לא היה בו, אלא אות אחת. בפני בני ישראל הוא רק עשה שימוש רק באות אחת, רק במטה, לעשות מהמטה נחש. אז למה אומר אשר תעשה בו את האותות? אם אתה אומר אותות, משמע שעשו בו כמה דברים, אותות זה שניים. כך שואל הלקח והליבוב. אני מתפלא עליו שהוא לא מביא שהרמב"ן שואל את השאלה הזאת. הרמב"ן על הפסוק שואל את אותה שאלה, וגם האור החיים שואל את אותה שאלה. אומר הרמב"ן תשובה, אשר תעשה בו את האותות זה המשך לשיחה שהייתה עם משה רבינו לפני זה. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, ושלחתי את ידי, והיכיתי את מצרים בכל נפלאותי אשר אעשה בקרבו, ואחריכם ישלח אתכם. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, תדע לך, אני הולך להביא על המצרים 10 מכות. ויות זה כבר נאמר למשה רבינו שיקבלו 10 מכות, אז הוא אמר לו, תיקח את המטה אשר בו תעשה את האותות. איזה אותות? האחד הוא נחש, השני הוא 10 מכות. אז משה רבינו כבר שמע את זה מקודם שהולך להיות 10 מכות. אז לכן אומר בו, אשר תעשה בו את האותות, לא רק האותות של בני ישראל, אלא גם האותות שתעשה בפני מצרים. כך אומר הרמב"ן, זאת התשובה שלו. אנחנו רוצים קצת להעמיק בזה, ולעמוד על נושא נפלא שמופיע בנציב, הנציב מוולוז'ין, בביורו העמק דבר על התורה, אומר הנציב יסוד נפלא על עניין המטה, זה הנושא שלנו, הנושא של המטה, הוא נושא ארוך מאוד, רחב מאוד, שעובר כחוליה ישירה, לא רק כאן, בפרשיות שמות והערה בו בשלח, זה עיקר הפרשיות שמופיע המטה, הוא מלווה אותנו גם בספר במדבר, שם הוא מסתיים בתורה, הוא מלווה אותנו גם במדרשים עד פרשת וזאת הברכה, בקטע האחרון של פרשת וזאת הברכה שהוא מופיע המטה, והוא ילווה אותנו, כך כתוב בחז"ל, עד בו של משיח. כי המטה הזה של משה רבנו, הוא ישמש את המשיח בשעה שהוא יבוא לגאול אותנו. כך מופיע במדרש, מופיע גם בפרשת חוקת וגם בתהילים. בשתי מקומות במדרש בילקוט שמעוני מופיע היסוד הזה. הפעם הראשונה שמופיע המטה הוא פרשת שמות, פרשת שבוע שעבר. הקדוש ברוך הוא נגלה למשה רבינו בסנה, ומבקש ממנו ללכת לגאול את ישראל ממצרים. משה רבינו מסרב, 7 ימים הוא נענה בסירוב, עד שהקדוש ברוך הוא אומר לו, אם אין אתה גואלה מן אחר גואלה, ומשה רבינו חושש ללכת שמא אהרון אחיו ייפגע, והקדוש ברוך הוא אומר לו, אין לך מה לדאוג, ורעך ושמח בליבו, הוא יראה אותך וישמח, תלך לגאול את ישראל. ומשה רבינו שומע וממשיך, מסכים ללכת לקבל את השליחות. משה רבינו שואל את הקדוש ברוך הוא שאלה, והם לא יאמינו לי ולא ישמעו בקולי, כי יאמרו לא נראה אליך השם. משה רבינו שואל שאלה מאוד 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 אמיתית וכנה, ריבונו של עולם, למה שבני ישראל יאמינו שאני הגואל? למה? כפי שהשאלה שמשה שאל, ככה באמת היה. תפתחו פרקי דרבי אליעזר, בפרק ממחת, הוא אומר הפרקי דרבי אליעזר. נקרא את הדברים אולי בפנים, דברים נפלאים שהמדרש מצטט, מה שהיה אומר המדרש. המדרש פה דן על סוד הגאולה, איך עבר סוד הגאולה. כתוב שיעקב מסר אותם ליוסף, יוסף מסר את זה לאחים שלו, ואשר בן יעקב מסר את סוד הגאולה לסרח בת אשר. וכשבא משה ואהרון אצל זקני ישראל ועשו האותות לעיניהם, משה רבינו מגיע ואומר, משה, עם ישראל, אני הגואל. מאיפה הגעת? מי אתה? מה זאת אומרת? הייתי במדיין, הייתי בקוש, חזרתי, הקדוש ברוך הוא נגלה אל בסנה,
ואמר ילכתי גואל את ישראל. אומר משה רבינו, בוא אני אעשה בפניכם אותות שתדעו שאני הגואל. זורק את המטה, הופך לנחש, מכניס את ידו לחקון, הופך את זה מצורת כשלג, שופך דם נהיה, שופך מים נהיה דם, יש אותות. עם ישראל יוצא נפעה מהאותות, החליטו שזה הגואל, אבל יש מישהו שיודע את הצופן של הגאולה. מי מחזיק בידיו את הצופן של הגאולה? סרח בת אשר. ניגשים לסרח בת אשר, דרך אגב, במדרש, תסתכלו מהמדרש פרשת בשלח, פשוט היום ראיתי את המדרש הזה, אז נזכרתי בשיעור של הערב, זה עשה לי טוב. במדרש כתוב, פרשת שבוע, בעוד שבועיים, פרשת בשלח, כתוב בתורה שמשה רבינו הלך לחפש את הארון של יוסף. הוא הלך לחפש, כי הרי השביע השביע יוסף את בני ישראל אמור, פקוד יפקוד אלוקים אתכם ועליתם את עצמותיי מזה. ומשה רבינו צריך לגאול את ישראל, אז הוא רוצה את הארון של יוסף. הוא הולך לחפש את הארון של יוסף. פגשה בו סגולה. כך כתוב. פגשה בו סגולה. תקעתי במדרש, מי זאת סגולה? הייתי בטוח שזה פה, השיעור פה. צומת סגולה. התברר שסגולה נקראת סרח בת אשר. סרח בת אשר קוראים לה סגולה. למה קוראים לה סגולה? כי היא זכתה לאריכות ימים מופלגת, אז אומרים, זאת יש לה סגולה לאריכות ימים. היא חיה הרבה זמן, וכנראה שבגלל זה קוראים למקום הזה סגולה. היא גם לא מתה, נכון? כנראה שגם פה מי שנמצא הוא לא מת. בכל אופן, סרח בת אשר היו מאותם אנשים שעלו שלמים בשמיים, כך כתוב במדרש, היו מאותם מספר מועט של אנשים שזכו לעלות. בכל אופן כתוב, סרח בת אשר נקראת סגולה, כך מופיע השם שלה במדרש. וכשבא משה ואהרון אצל זקני ישראל, ועשו האותות לעיניהם, הלכו זקני ישראל אצל קנתם סרח בת אשר, ואמרו לה, בא איש ועשה אותות לעינינו כך וכך. הולכים לסרח בת אשר, אומרים, הגיע בן אדם, נשאו פנים, אח של אהרון, הוא ספר שהוא היה בקוש, הוא היה במדיין, 60 שנה אנחנו לא יודעים איפה היה, אנחנו זוכרים אותו בתור ילד אצל פרו, או בגיל 13 או בגיל 20 הוא נעלם, שתי דעות במדרש, או 60 שנה לא היה, או 67 שנים לא היה פה, פתאום הוא מופיע ואומר, אני גואל, מה לא, מאיפה אתה הבאת? הוא אומר, אתם לא מאמינים, אני אעשה לכם זה, מכניס את המקל, נהיה פתאום נחש, מכניס את היד, נהיה מצורת, שופך מים, נהיה דם. אמרה להם, אין באותות האלה ממש. כולו אהדה בבא מתחיל. שום דבר לא. אל תתייחסו לכל המופתים האלה. שום דבר. אין באותות האלה ממש. מה זאת אומרת? הקדוש ברוך הוא אמר לו לעשות את זה. אומרת סרח בת אשר, זה כלום. אל תתייחסו למופתים. עם ישראל לא בנוי על מופתים. יגיד אותך, הוא יודע לעשות מופתים, עזוב אותך. אמרו לה, והלא אמר לנו פסוק, פקוד פקדתי אתכם. אמרה סרח בת אשר, הוא האיש שעתיד לגאול את ישראל. רואים מכאן שמה שפסוק אחד עושה, שלושה מופתים לא עושים. אם הוא יודע להגיד פסוק מהתורה, זה יותר טוב מכל המופתים שעשה קודם לכן. מה פקוד פקדתי? אומר המדרש, אמרה סרח בת אשר, שכך שמעתי מאבא. כך היא שמעה מאשר, פה ופה, שנאמר פקוד פקדתי אתכם. מיד האמינו בהם באלוקים ובמשה, שנאמר ויאמן העם וישמעו כי פקד השם את בני ישראל. עד כאן דברי פרקי דרב אלעזר פרק ממחת. אומר הרד"ל במקום, רבי דוד לוריא בחידושים שלו על פרקי דרב אלעזר, למה הם לא האמינו? כי משה רבינו בא לגאול אותם אחרי 210 שנים של שיעבוד. מבחינתם הם יודעים שעד 400 שנה הם צריכים להיות במצרים. אם צריכים להיות 400 שנה במצרים, הוא מגיע לפני הזמן, מה פתאום שיגאלו? אומר משה רבינו, הקדוש ברוך הוא החליט לגאול אתכם מוקדם מהצפוי. איך החליט לגאול? הוא מוריד את המניין של פקוד מ-400. פקוד מלא זה פי קוף וו דלת בגימטריה 190, קוף זה 100, פי זה 80. יש לכם וו ודלת עוד 10, יש לכם ביחד 190, מורידים 190 שנה מ-400, אחרי 210 שנים אתם נגלים. הם לא האמינו, אז זה מה שאמרה סרח בת אשר, פקוד יפקוד, הוא יוריד כמניין פקוד מהעניין של הגלות ויוציא את עם ישראל. בזה עם ישראל קיבל, הוא לא קיבל לא את האותות ולא את מה שמשה רבינו הפך את המטה לנחש ולא את הנחש למטה ולא מה שהוא שם את ידו וניתה מצורעת ויצא החוצה ולא מה שהוא שם את הדם, את המים ונהיה דם. כל מה שהאמינו זה בניין פקוד. אז מה, אם ככה, אז בשביל מה צריך את המטות? אם סרח בת אשר מלכתחילה אמרה שהמטות האלה אל תתייחסו, אנחנו לא מתייחסים למופתים, אז בשביל מה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? לפרעה?
לא, אבל יש אותות לפני עם ישראל. זה שלוש מטות שאותות לעשות לפני עם ישראל, זה לפני פרו. משה מה אומר, אני גואל? אומרים לו, מי אתה גואל? חל מטה בחזית, חל מטה בחזית. מאיפה נחתת פה? מי אתה בכלל? מה פתאום שאני אקבל אותך? פתאום מה אומר משה, אני הגואל? מה פתאום שיאמינו לך? אומר המקדוש ברוך הוא, תעשה מופתים, תראה להם. אם אומרת צרח בת אשר, אל תאמינו במופתים, אז בשביל מה צריך מופתים? שהקדוש ברוך הוא יגיד למשה, משה אומר, הם לא יאמינו לי, תגיד להם שאתה משה רבינו, ואתה מביא להם סימן, פקוד פקדתי. והצרח בת אשר, תגיד, הנה, הוא הגואל. הרי בן כה היא אמרה, אל תתייחסו לאותות. אם היא אמרה, אל תתייחסו לאותות, אז בשביל מה צריך את האותות? לא ככה, שאלה מצוינת, לא? זה יותר עמוקה, כאילו, איפה הוא אפילו מכשיל אותו. מה מכשיל אותו? הוא יכול לעשות משהו שכאילו לא משפיע בכלל. נכון מאוד. זה לפני עצמו. יפה מאוד. נכון מאוד, נכון מאוד. רבותיי, בואו נתקדם. הנציב מוולוז'ין בביורו העמק דבר לפרשת שמות אומר יסוד נפלא. האמונה לא הייתה באותות. האותות הייתה דברי תשובה לשאלה של בני ישראל. משה רבינו הציג בפני הקדוש ברוך הוא שתי שאלות שעם ישראל עתיד להציב בפניו והוא לא יודע מה לענות. שאלה מספר אחת, אומר משה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, ישאלו אותי עם ישראל שאלה. תגיד לי משה, איך אתה הופך להיות גואלם של ישראל ואתה נהיה מנהיג? אח שלך אהרון מנהיג אותנו כבר עשרות שנים. רש"י אומר בפרשת שמות, אומר רש"י, הוא כבר היה נביא במצרים. פסוק שמופיע גם בספר יחזקאל וגם בספר שמואל, שני פסוקים שאהרון היה נביא במצרים. אנחנו מכירים את אהרון, גדל איתנו, יודעים שהוא צדיק, מכירים את אבא שלו, הכל בסדר גמור. מבחינתנו אין אדם יותר מתאים להיות גואל, אהרון הכהן, הוא נחשב ראש להריות. אנחנו מכירים אותו, אם מבחינתנו בן אדם שמיועד להיות משיח, הוא המועמד. פתאום אתה בא, לא מכירים אותך, אתה בא, אתה אומר, אתה גואל. למה אתה? יש לך אח טוב ממך. מכירים אותו. אתה טוען, אני הגואל. למה אתה? יאמרו אליי, לא נראה אליך השם. מה אתה מספר? נראה אליך, נראה בסנה, ראה אותך. למה שיאמינו? משה שואל שאלה לגיטימית ונכונה, אומר, רבונו של עולם, ישאלו אותי שאלה. את אהרון הם מכירים, מכירים שהוא גדול בתורה, מכירים שהוא גדול במידות, רואים כמה הוא מושלם, מבינים שהוא הגואל. הגואל צריך להיות אדם שלם. אותי לא מכירים, מה פתאום שאני אהיה אדם לא מוכר, פתאום צומח באיזה מקום שהוא נהיה גואל? אומר הקדוש ברוך הוא שאלה טובה, שאל תזרוק את המטה. המטה הופך לנחש. המטה הופך לנחש, יש למשה רבינו במעשה הזה, כתוב בחדל, יש בזה שלושה איתותים. איתות אחד למשה שהוא דיבר לשון הרע על עם ישראל. הוא דיבר לשון הרע והוא אמר, והן לא יאמינו לי, אמר לו הקדוש ברוך הוא, הם, אתה אומר, הם לא יאמינו, הם יאמינו, שנאמר ויאמן הם, ואתה אין סופך להאמין. למה אתה אומר, הם לא יאמינו, יאמינו, ולמה אתה מדבר על העם שלי לשון הרע? איתות למשה, רק שנייה, איתות למשה, משה רבינו זרק, נחש, זה האיתות, אתה דיברת על לשון הרע על עם ישראל. איתות לפרו, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, פרו הוא נחש. כך כתוב פסוק בהפטרה, התנין הגדול, אומרים חז"ל, התנין זה כינוי לנחש. התנין הגדול הזה אומר, אתה רואה אותו, כמו שהנחש, אתה זורק אותו, נהיה נחש, בסוף חוזר נהיה קרש. לבסוף, עכשיו הוא נושך את עם ישראל, אבל יבוא יום, והוא יהפוך, אנחנו נייבש אותו, כמו שהנחש הזה נהפך חזרה למטה. ואיתות לעם ישראל, שמי שפוגע בהם מקבל עונש. איתות לשלושה, גם למשה, גם לפרו, גם לכנסת ישראל. כן. זה שהוא שאל אותה בקדוש ברוך הוא, שהם לא יאמינו לי, זה גם סוג של סנגוריה. כי אם הוא יהיה שליח ישר, וישראל לא יאמינו לו, אז זה כאילו כפירה של עם ישראל. אז ככה זה כאילו, הוא כבר שאל את זה ראשון, ואז הוא כאילו במקום ישראל, אם יש עונש או משהו, אז הוא קיבל את זה ראשון. יש מי שאומר מה שאתה אומר. אלה רבה, שהאמונה של עם ישראל, שאמרו לא יאמינו, עם ישראל הוא בטבעו כביכול חוקר כל דבר, הוא לא מקבל כל דבר. אלה רבה, רצו להאמר, ראיתי מישהו שאומר את זה, כמדמני שראיתי את זה בספר מעיין האמונה השבוע. יש כמה שמביאים את הרעיון הזה. בכל אופן, זה מה שכתוב, זה היסוד. יש כאן מסר לפרו, יש כאן מסר למשה ומסר לכנסת ישראל. אומר הנציב יסוד נפלא, בואו ונתבונן. כשהקדוש ברוך הוא עונה תשובה למשה רבינו, הוא אומר למשה, תאחוז בזנבו ויהפוך חזרה למטה. שואל הנציב, למה אחוז בזנבו? תגיד לו, אחוז בראשו.
מה אתה רוצה? שזה יפור בחזרה להיות מטה? תגיד לו, יחוז בראשו. הרי הראש של הנחש מתאים שיהיה העיגול של המטה, לא הזנף שלו. ואם הקדוש ברוך הוא אומר לו, אחוז בזנבו ויהפוך למטה, פירוש הדבר שהזנב של הנחש הוא יהפך לראש. מהזנב שלו נהפך להיות ראש המטה. אם הוא אחוז בזנבו והופך להיות מטה, זאת אומרת שמה שהיה קודם לכן, הזנב הופך להיות הראש. אומר הנציב, זאת תשובה לשאלה מספר אחת שלך. שאלת, ישאלו, מה פתאום אני? הרי אהרון אחי הוא הראש, מה פתאום עכשיו אני הופך להיות ראש? אומר לו הקדוש ברוך הוא, רצוני שהזנב יהפוך להיות הראש, ולכן אחוז בזנבו ויהפך למטה בכפיך. אם תחזיק בזנב שלו, הזנב הופך להיות ראש. ישאלו, רגע, אבל יש לנו ראש, הראש הוא אהרון, איך יכול להיות שהראש של אהרון נדחק הצידה ומי שהופך להיות ראש הוא דווקא הזנב, אדם שאנחנו לא מכירים אותו? אחוז בזנבו ויהפוך למטה. על השאלה הזאת תגיד להם, רצונו של הבורא שהזנב יהפוך להיות ראש, לכן משה נהיה ולא אהרון. אומר הנציב, שאלה מספר 2. רק לפני שניגש לשאלה מספר 2, אנחנו רוצים להביא יסוד נפלא שהנציב שואל אותו. הוא שואל שאלה, כשהקדוש ברוך הוא שואל את משה רבינו, מה זה בידיך? אומר לו משה, מטה. שואל הנציב, לכאורה זו שאלה מכשילה. למה זה שאלה מכשילה? כי כתוב במדרש, מופיע גם בבראשית רבה פרק י' גם במדבר רבה פרק ח', ששלושה נשאלו שאלות כאלה, והקדוש ברוך הוא, והמדרש מכנה אותם בשם כינוי גנאי. נקרא את המדרש בפנים. אמר רבי אבא בר כהנה, שלושה בני אדם בדקן הקדוש ברוך הוא, ומצען קרון של מי רגליים. איזה כינוי, קרון של מי רגליים. שניים מהם אני לא נבהל מהתואר הזה, על אחד מהם ממש הזדעזעתי. קין, בלעם וחזקיה. שלושה שחזל אומרים, הקדוש ברוך הוא ניצא אותם והם נפלו. אז מילא קין ובלעם אני לא נבהל, אבל חזקיה, זה ביקש הקדוש ברוך הוא לעשות חזקיה משיח וסנחריב גוג ומגוג, הקדוש ברוך הוא אומר המדרש קורא לו קרון של מרגליים? אומר המדרש כן. שהקדוש ברוך הוא בא לקין ושואל אותו, אי הבל אחיך, מה התשובה שהקדוש ברוך הוא ציפה מקין? אומר המדרש, התשובה שהקדוש ברוך הוא ציפה, אומר ריבונו של עולם, אתה הכל יודע, מה אתה שואל אותי איפה הוא? אתה הכל, הכל גלוי וידוך, מה אתה שואל אותי איפה הוא? אמר קין, אם הקדוש ברוך הוא שואל איפה אי הבל אחיך, פירוש הדבר שהוא לא יודע. אם הוא לא יודע, גם אני אעשה אותו משחק, כמו שבאמת אני לא יודע איפה הוא. השומר אחי אנוכי, באמת אני לא מעודכן, אין לי GPS, אני לא מותקן, לא יודע איפה הוא נמצא, לא עוקב אחריו, אין לי תורן, הוא לא קשור לי תורן, לא יודע איפה הוא. המדרש אומר, זאת הייתה נפילה של קין. קין היה נביא, מדבר עם השכינה, הוא אומר, קדוש ברוך הוא, אני לא יודע איפה הוא. קדוש ברוך הוא שאל אותו, אבל אחיך, הוא אמר, אם הוא לא יודע, אז אני אגיד, גם אני לא יודע. נפילה מספר 2, בלעם הרשע. בלעם נביא ולא קם עוד נביא בישראל כמשה, בנביאו מישראל לא קם, אבל בנביאו עולמת קם, ומי ניהו בלעם. בלעם נחשב נביא של אומות העולם. שואל הקדוש ברוך הוא את בלעם, מי האנשים האלה שבאו אליך הלילה? מי האנשים? ראיתי אנשים הגיעו אליך, מי אלה? אומר בלעם, מה הוא לא יודע? היה צריך להגיד ברבונו של עולם, מה אתה לא יודע מי בא אליי? אומר בלעם, אם הוא שואל, זה סימן שהוא לא יודע. אומר לו, בלק בן ציפור, מלך מואב שלח אליי. אל תשאל, משלחת בחירה הגיעה. מבלק מלך מואב, ריבונו של עולם, אין לך מושג כמה מי יקריב אותי באומות העולם. הקדוש ברוך הוא, ככה? מה אתה חושב שאני לא יודע מי בא אליך? רק רציתי לראות מה אתה תענה. אמר ריבונו של עולם, לא תוכל לדבר אף מילה. את אשר עשים מהשם בפיך, אותו תדבר, לא תוכל לדבר אף מילה. השלישי זה סנחריב, וכאן דווקא לא על ידי הקדוש ברוך הוא. סליחה, חזקיה המלך. חזקיה המלך, הוא היה אדם שהקדוש ברוך הוא ייעד אותו להיות משיח. חזקיה המלך היה בו חטא אחד, גמרא במסכת ברכות דף י', פסוקים בספר יחזקאל. חזקיה לא התחתן. הוא לא התחתן כי הוא ראה ברוח הקודש שעתידים לצאת ממנו בנים לא טובים. גם רב שקה וגם מנשה, כולנו יודעים את כל ירושלים מילה מנשה מפה לפה. הוא מילה את כל ירושלים בדם, אפילו את הסבא שלו. הנביא ישעיהו בן אמוץ הרג מנשה, חיסל אותו. אמר חזקיה, אם כך אני לא רוצה להתחתן. כדי להביא נשמה כזאת כמו מנשה, אני לא רוצה להתחתן. ובא אליו הנביא ישעיהו בן אמוץ ואומר לו, אתה חולה.
הקדוש ברוך הוא אמר, מהמחלה הזאת אתה לא תצא. צב לביתך כי מת אתה ולא תחיה. ויסב חזקיה פניו אל הקיר בהתפלל, ויאמר והתפלל מקירות ליבו, והקדוש ברוך הוא נענה לבקשתו, והאריך את חייו ב-15 שנה. אומר חזקיה, איך אני אדע סימן שאתה באמת אריך לי את החיים ב-15 שנה? החזיר הקדוש ברוך הוא את השמש אחורנית 15 מעלות. השמש חזרה אחורנית 15 מעלות להשלים את השעות שהיה חסר לשמש, ממה שיהושע אמר שמש בגבעון דום וירע בעמק האלון, צריכים להחזיר את השעות האלה לעולם, וזה עשה חזקיה המלך. העולם עומד מלכת, רואים שהשמש לא שוקעת. אם השמש לא שוקעת, הם באים לברר מדוע השמש לא שוקעת. נודע לכל העולם שהקדוש ברוך הוא עצר את השמש מלכת כדי לבשר לחזקיה שהוא מאריך את חייו ב-15 שנה, על כל שנה שעה השמש עומדת מלכת. היה מלך בבבל, קראו לו מרודח בן בלדן. המלך הזה רואה שהשמש לא שוקעת, והוא מחליט לבדוק מה זה, ונודע לו שמה שהשמש לא שקע, זה רק בגלל שהקדוש ברוך הוא האריך לחזקיה ב-15 שנה, הוא שולח לו משלחת שלמה של אנשים כדי להביא לו דורון על כך שהוא זכה לאריכות ימים ונרפא מחוליו. מגיע אליו הנביא ישעיהו ושואל אותו, תגיד, מי אלה האנשים אשר באו אליך ומאין באו? מי זה האנשים שבאו אליך ומאיפה הם הגיעו? אמר לו, מה זאת אומרת? זה משלח השלמה ששלח מרודח בן בלדן מבבל. אומר המדרש, מה היה לו לומר לישעיה הנביא? אתה נביא ואתה שואל אותי מי המשלחת? יש לך בעיה לדעת מי המשלחת? היות והוא אמר, אל תשתעל, זה משלחת הייתה, הגיע מנבוכדנצר מלך בבל, מרודח בן בלדן, הגיע משלחת, אז אם ככה תדע להעריך אותי מי אני. אמר הקדוש ברוך הוא, בכך אמרת, התוצאה תהיה שהבנים שלך היו סריסים אצל מלך בבל. שלושה בדק אותם הקדוש ברוך הוא במצא שהם אבית של מי רגליים, קרון של מי רגליים. שואל הנציב, לכאורה אותה הכשלה עבר משה רבינו. אם הקדוש ברוך הוא שואל את משה רבינו, מה זה בידיך? מה הוא צריך לענות לו? ריבונו של עולם, אתה שואל אותי מה יש לי ביד? אתה לא יודע מה יש לי ביד? לא זאת הייתה התשובה שצריכה לענות? אם הקדוש ברוך הוא שואל את בלעם מי האנשים, ואחרי שהוא עונה לו מי האנשים, אומר לו, אתה עונה לי מה, אני לא יודע מה, מי נמצא אצלך? אז מה הקדוש ברוך הוא שואל אותו, מה זה בידיך? ועונה לו מתה? אומר הנציב, זה לא דומה למה שהיה שם. היות והסנה הוא מחזה נבואה. זה דומה למה שנעשה אצל ירמיה הנביא, שהקדוש ברוך הוא שואל אותו בתוך כדי מחזה נבואה, מה אתה רואה? ומה אומר לו הנביא ירמיה? מקל שקד אני רואה, סיר נפוח אני רואה, הוא פנה בלצפון. אומר לקדוש ברוך הוא, התאפת לראות. הקדוש ברוך הוא שאל באמצע מחזה הנבואה של הסנה, משה, מה זה בידיך? אמר לו מתה. המתה היה תשובה שהקדוש ברוך הוא אומר, התאפת לראות. נכון. באמצעות המתה הזה, זה המתה של השליחות. שאני מציב אותך, זה בעצם השליחות. שאני מייעד אותך, זה תחילת התפקיד שלך כאן, לגאול את ישראל במצרים. אומר הנציב, ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברוי. דרך אגב, היה גם איזה נביא שאמר לו, מקד שקד אני רואה, גם כן מה אתה... ירמיה, זה אותו אחד. מקד שקד בסיר נפוח, זה אותו אחד. טוב, רבותיי, בשעה שמשה רבינו נסתבה על ידי הקדוש ברוך הוא לאחוז את הנחש, את המטה, את הנחש באמצעות בזנב, זה נהפך למטה להגיד למשה רבינו, אדרבה, תגיד להם שהקטן, הנמוך, הזנב, הזנב לשואלים, הוא הופך עכשיו להיות ראש להריות. זה תשובה מספר אחת. אומר הנציב, עכשיו בא ניסיון מספר שתיים. ניסיון מספר שתיים היה אצל משה, ישאלו אותי בני ישראל שאלה, שאלה נכונה, נכון, לקחת אותי והפכת אותי מזנב לשואלים לראש להריות, זה רצונך, אבל למה התחבאתי 60 שנה במדיין ולא הגעתי כאן למצרים לשהות בין כולם? למה הייתי צריך לגדול רחוק מעיני בשר ודם? אומר לו הקדוש ברוך הוא, זה תשובה מספר 2 שבאה דרך היד שלך. אומר הנציב, אם הקדוש ברוך הוא רוצה להרביא צרעת על בן אדם ולרפא אותו מן הצרעת, יגיד לו, הרם את ידך, תרפא מן הצרעת, תורד את ידך, יהיה צרעת. למה הוא אומר לו, הכנס ידך בחיקך? משמע הוא צריך להכניס את היד שלו בתוך החיק, הוא מכניס את זה לשם, אני אהיה צרעת, מוציא אותה מרש עם צורעת, אחרי זה מחזיר אותה בחזרה. אומר הנציב, פשוט מאוד להגיד תשובה לעם ישראל.
תדעו לכם שהמופתים של עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא רוצה לגדל מישהו, הוא יכול לרפא אותו באמצעות היד, לרומם את היד למעלה או למטה. אומר הקדוש ברוך הוא, תכניס את זה בחק, במקום של סתר. שם נעשה הנס, שם הוא נעשה מצורע, תוציא אותו, יהיה בחזרה שווה כבשרו. כשאני רוצה להביא, לגדל מישהו, אני רוצה להחזיר אותו למעמד מרומם, אני לא עושה את זה בפני כולם. אני עושה את זה בהסתר, כמו בתוך בית הסתרים. לכן שמתי את משה רבינו הרחק מכולם. הוא נמצא במדיין, במקום רחוק, שם הוא גודל, שם הגיע לייעוד שלו, לא בין כולם, אלא במקום צדדי. ולכן תסביר לעם ישראל, שכדי להביא ישועה, מכניסים את היד פנימה במקום שאף אחד לא רואה. כך גידלתי את משה רבינו במקום שאף אחד לא רואה. זאת התשובה, שלכן הוא לא גדל ביניכם, אלא יצא למקום אחר. עד כאן דבריו של הנציב, לבאר את שני האותות שהיו אצל משה רבינו, הניסיון של המטה והניסיון של היד שהפכה להיות מצורעת. עד כאן דברי הנציב. בא באר משה ואומר ביאור נוסף. הביאור הנוסף הוא באמת רעיון נפלא של הבאר משה. הוא אומר כך: לכל בן אדם יש משענת. משענת, אחד בוטח בכסף שלו, אחד בוטח בבריאות שלו, אחד בוטח באישה שלו, אחד בילדים שלו, אחד, כל אחד יש לו דבר מסוים, אחד בוטח בבנק, כל אחד בוטח במשהו. הביטחון של בן אדם נקרא בפי חז"ל בשם מטה. מטה זה נקרא ביטחון של בן אדם. מה? מטה לחמו. לא רק מטה לחמו, מופיע גם בפרשת משפטים. אם יקום ויתהלך בחוץ על משענתו, הוא נשען על זה, זה המשענת שלו. על זה הוא נשען, על זה הוא בוטח. זה נקרא משענת, זה נקרא מטה. מטה לחמו. מופיע בגמרא במסכת כתובות בדף סמך ד', אומרת הגמרא שאישה יכולה לומר באינן חוטרה לידה, אני רוצה, אומר אדם זקן, אני רוצה לידי חוטרה, זה נקרא מכה, זה נקרא מטה, אני רוצה שיהיה לי בן לעת זקנה שעליו אני אשען בשעת הצורך. המשענת של בן אדם נקראת מטה, ולכן היות והמשענת של בן אדם נקראת מטה, אומר הבאר משה מאושרוב, רצה הקדוש ברוך הוא לאותת למשה רבינו, עם ישראל צריך לנער את עצמו מלפתוח בשום דבר אחר מבלדי הבורא יתברך. ואין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. היסוד של ההישענות שלנו זה רק על אבינו שבשמיים. כל זמן שהאדם יישען על דברים אחרים, כל הישענות שלו על דבר אחר, מנתקת אותו מן המציאות. למשל, אומר הבאר משה, יסוד נפלא. בוא ותראה. יוסף הצדיק הייתה לו משענת, וזה אבא שלו. היה בטוח שאף אחד מהאחים לא יעשה לו כלום. מי יעשה לו? אם אבא שלו זה יעקב אבינו, ויעקב אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זיכונים הוא לו, ועשה לו קטונת פסים, מי יעיז לפגוע? מי יעיז לפגוע ביוסף הצדיק, שהוא הבן החביב של אבא? אם ככה, אבא היה המשענת שלו, ודווקא אבא שהיה המשענת, הוא הפך להיות ההנחה שלו. זה שאהב יוסף, נאהב על ידי אבא יותר מכולם, זה נהפך לו נוחש, והישנאו אותו אחיו. ממשיך הבאר משה. יוסף נמצא בכלא 10 שנים. הוא רואה את שר האופים ושר המשקים פרצוף חמוץ, הוא ניגש אליו, מה קרה? מה אתם כאלה בצרוף של תשעה באב? מה קרה? חלמנו חלום, פחד פחדים, חד חלם, אוכלים לו מהראש, הכל בסדר. אמר להם, רבותיי, יש לי פתרון. זה יחזיר אותו לעבודה וזה יתלו אותו. יופי. אומר יוסף לשר המשקים, אם זכרתני וזכרתני ועוצתני מן הבית הזה, כי גנוב גונבתי מרצבים, הנה, הנה, אתה המשענת שלי. עליך אני אשען בעוד 3 ימים שכנינה, כי יום הולדת את פרעה. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תשען כי הוא יהיה הנחה שלך. תשען על הקדוש ברוך הוא. אם אתה נשען על בני אדם, אותה משענת שאתה חושב שהיא תביא לך את הישועה, תהפוך לך לנחש. אומר הבאר משה, עכשיו בוא תראה איך הנחש הפך למשענת. משה רבינו הוא שם בתוך היאור, בתוך תיבה, הסיכויים שלו לשרוד. את זה שהוא נמצא בתוך התיבה, סיכויים אפסיים. או שיבוא תנין יאכל אותו, או שיבוא מצרי וישפוך אותו לתוך היאור. מה הסיכוי שלו לשרוד בתוך יאור ששורץ כל כך הרבה אויבים מסביב? הן תנין מצד אחד, ומצד שני, לא רק תנין, נמצאים שם גם מצרים. ומשה רבינו הוא שם בתוך היאור מתוך תקווה שהוא ישרוד, הוא ישרוד את התקופה הזאת. ולא פחות ולא יותר, מי מגיע לרחוץ בתוך היאור? הבת של הנחש בעצמו. אם פרעה נקרא בהפטרה שנקרא בעזרת השם, הוא נקרא התנין הגדול. כך כתוב בהפטרה, לי אורי ואני עשיתיני, הוא נחשב הנחש הגדול. אז הנחש הגדול הזה שולח את הבת שלו, היא באה לטבול שם. הבת של הקוברה, הנחש צפה, באה לטבול בתוך היור. מה הסיכוי שהילד הזה לא יתפסו את התיבה שלו ויהפכו אותה בתוך המים והילד יטבע?
עומדת מרים מרחוק לדעה מה יעשה לו, ופתאום מרים בת פרעה לוקחת אותו. מה זה לוקחת אותו? הנחש בעצמו, הוא נהיה המשענת. מביאה אותו האמא שלו להעניק, האמא שלו נקראת כדי להעניק אותו, לא רק שהיא מניקה את הילד שלה, היא גם מקבלת מזכורת על ההנקה מביטוח לאומי, משלמת לה בתיה בת פרעה מזכורת, ולא רק שמשה לא קורא לו כלום, אלא משה גודל בבית של פרעה, הנחש המרכזי נותן לו גרבר, הוא נותן לו לאכול, כשהוא יושב איתו, מחזיק אותו על הברכיים, מנענע אותו, מספר לו סיפורים, נותן לו לאכול גרבר, הוא הולך איתו לקנות בנעלי אוניון את הנעליים הראשונות, הוא הולך איתו ומטייל איתו כמו סבא טוב שהולך עם הנכד שלו, בבית של פרעה אומר אבן עזרא, שם הוא גודל כדי להכשיר אותו להיות מלך על ישראל, יוצא שהנחש בעצמו הפך להיות המטה. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, לך תגיד לעם ישראל תשובה אחת, המטה שעליו אתם נשענים יכול יום אחד להפוך לנחש, אבל מה שאתם חושבים נחש יהפוך להיות בחדר המטה. אומר רבי משה, בוא נתן לך סיפור אחד בגמרא. הגמרא מספרת, מסרת תענית, מספרת הגמרא סיפור. נחומיש גמזו נשלח לשכנע את אחד מהקיסרים של רומא לשנות גזירה. הפקידו בידיו ארגז עם תכשיטים. הפקידו בידיו ארגז של תכשיטים, אמרו לו, תשמע, תיגש למלך, לקיסר, תביא לו את הארגז, תשכנע אותו. הוא יראה כזה חבילה של כסף, אולי יסתמו עיניו ויסכים לבטל את הגזירה. אולן לילה אחד במלון, שאולן במלון, האנשים של בית המלון ראו שהוא סוחב איתו אריזה מאוד יפה, החליטו לנקות את התיבה הזאת, ובמקום ארגז עם תכשיטים, הפכו לו את זה לארגז חול, חשבו שהוא פותח גנון באיזשהו מקום. מילו לו את זה בארגז חול. מילו לו את זה בחול, ואילו מגיע אנחנו משגמזו אל הקיסר, פותח את זה, אומר כבוד המלך, הקיסר, היהודים שלחו לך מתנה, מאוד מעריכים אותך, מבקשים, מתחננים לבטל את הגזירה, ואומר, הנה, תראה מה הביאו לך. פותח את התיבה, חול. שואל אמר משה מאוז'רו, מה הייתה המחשבה שאנחנו משגמזו באותו רגע? זה המחשבה שכולנו יודעים. אבל בן אדם שבוטח בארגז של תכשיטים, הוא אומר, אני מביא תכשיטים, ארגז מלא תכשיטים, לכאורה, זה המשענת שלי. פתאום התברר שאין משענת, והמשענת הזה מניתה מהנחש. במקום זה נכנס חול. פתאום מגיע אליהו הנביא ואומר לקיסר, אולי החול הזה הוא מותו חול שהשתמש באברהם אבינו? בוא ננסה. אומר הקיסר של רומא, יש איזה מדינה אחת שאנחנו לא מצליחים לכבוש אותך. בוא ניקח, נזרוק עליהם את החול הזה, כמו שאברהם אבינו זרק במרכנת ארבעת המלאכים. נזרוק, נראה אם זה עובד. זרקו, והתברר שהחול הזה זה טילים בליסטיים. זורקים ומנצחים את המלחמה. יוצא איפה, שאותו נחש היה בטוח, אנחנו משגם זו. הוא היה בטוח שיש לו מטה, יש לו ארגז תכשיטים. פתאום זה נהפך לו לחול, החול הזה הפך להיות מה שהציל אותו. יוצא שהנחש מציל. אותו נחומיש גמזו מקבל בחזרה, מרוקנים את הטילים הבליסטיים מהארגז שלו ומכניסים בתוך זה תכשיטים. הוא חוזר בחזרה למלון, שואלים אותו, איך שרדת את התיקייה הזאת? אמר להם, מה זאת אומרת? הבאתי לו, אל תשאלו. החול הזה, לא תאמינו, זה חול, זה מעצמה גרעינית. זרקו את החול, פיצץ את כל האויבים של המלך רומא. אמרו שני השותפים של המלון, תשמע, אנחנו יושבים על מכרה זהב. מלון אנחנו צריכים, המלון הזה מכרה זהב, נוציא את החול, נמכור אותו. נהיה ספק הנשק מספר אחד של העולם. הרסו את המלון, חפרו, הוציאו את כל החול, באו לקיסר של רומא, אמרו, אדוני, אתה זוכר, היה יהודי אחד, הביא לך חול, זה מהארמון שלנו, אנחנו שמנו לו את זה. בוא תקנה, תוכל להפציץ את כל העולם. ניסה איזה הקיסר, התברר לו שום דבר, ארגז חול. והרג את שני אותם בעלי מלון. אומר לנו אבר משה מאושרוב, רצה הקדוש ברוך הוא ללמד אותנו באמצעות המטה, שלא כל מה שאתה חושב שהוא מטה הוא מטה, לפעמים המטה הוא נחש. ולא כל מה שאתה חושב שהוא נחש הוא נחש, לפעמים הנחש זהו המטה. ללמד אותנו שאין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. אלה דבריו הנפלאים של האדמור מאושרוב. רבותיי, כשהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו לעשות את האות הראשון, והיה אם לא האמינו לכל האות הראשון והאמינו לכל האות האחרון. שואל המדרש, למה זה צריך להיות כל? והיה אם לא האמינו לאות הראשון והאמינו לאות האחרון, למה זה צריך להיות עם קולות? כותב המדרש ילקוט שמעוני, יסוד נפלא, יסוד מופלא,
דע לך שבשעה שמשה רבינו בא להופיע בפני בני ישראל, החל המטה לדבר. שנאמר, ואם לא האמינו לכל האות הראשון, והאמינו לכל האות האחרון. החל המטה של משה לדבר. מה הוא מדבר? אמר יש לקיש. היה המטה אומר לבני ישראל, אם משה הייתי במדיין, ונהפכתי לנחש, ואחר כך נעשיתי מטה. ואף ידו של משה אומרת, תהורה הייתי ונתמתי, וחזרתי ונתהרתי, להודיע גדלותו של הקדוש ברוך הוא. והיה אם לא האמינו לכל האות הראשון, והאמינו לכל האות האחרון. הכל הוא זה שקובע. איך אומרים כל כל קובע? הכל זה שהכל של הקדוש ברוך הוא נאמר מתוך המטה, והכל נאמר מתוך היד, זה ששכנע את עם ישראל. באים חז"ל ומפליגים בשפחו של המטה. בואו ראה, מי הוא זה מלך הכבוד? הקדוש ברוך הוא מלך הכבוד סלע. למה הוא נחשב מלך הכבוד? אומר המדרש, מפני שהוא מעניק כבוד לאחרים. בואו ראה, אף מלך לא נותן לשבת על הכיסא שלו. מה פתאום שייתן? כשמשה ישב על ברכי פרעה ולקח את הכתר מהראש של פרעה ושם אותו רגע אחד על ראשו, אמרו ההצטגננים, תשמע, זה סכנה הילד הזה. הולך הקדוש ברוך הוא ומושיב מישהו על הכיסא שלו, פסוק שמופיע בנביא, אומר המדרש. כיצד? הושיב הקדוש ברוך הוא את שלמה על כיסו, שנאמר, וישב שלמה על כיסא השם למלך תחת דוד אביו. מלך בשר ודם אין רוכבים על סוסו. גמרא שלמה במסכת סנהדרין, שאבישי בן צרויה חיפש את דוד המלך, הוא מצא את הסוס, הוא לא ידע אם מותר לרכב על הסוס ללכת להציל את דוד או לא. דיון שלם בגמרא אם מותר לרכב על הסוס של המלך. והקדוש ברוך הוא הרכיב את אליהו על סוסו. שואל המדרש, איזה סוס זה של הקדוש ברוך הוא? שנאמר סופה וסערה. הסופה והסערה אלה הסוס, זה נקרא כוחות הסוס של הקדוש ברוך הוא, בא לידי ביטוי בסוס וסערה, סופה וסערה. ואת מי הרכיב הקדוש ברוך הוא? ויעל אליהו בסערה השמיימה. עד כאן דברי חדל במדרש. מסיים המדרש, מלך בשר ודם אין משתמשים בשרביתו. והקדוש ברוך הוא מסר את שרביתו למשה, שנאמר, ויקח משה את מטה האלוקים בידו. מטה האלוקים, המטה של הקדוש ברוך הוא, מסר אותו למשה כדי לעשות בו את האותות. אומר המדרש, אומר בעל ההגדה, את האותות זה המטה, שנאמר, ואת המטה הזה תיקח בידיך אשר תעשה בו את האותות. רבותיי, הגענו לנקודה שממנה אנחנו יכולים להתחיל את פרשת השבוע. פרשת השבוע, פרשת וערה, מתחיל משה רבינו לפעול עם המטה, לא לפני בני ישראל, הפעם לפני פרעה. בפרשה שלנו יש כמה וכמה שימושים במטה. שלושת המכות הראשונות, דם צפרדי הכינים, נעשו באמצעות המטה. הפעם הראשונה שנעשה שימוש במטה, שמשה מתייצב בפני פרעה, ואומר לו, תן לי אות. מי אמר שאתה השליח? משה רבינו אומר לאהרון, קח את המטה וזרוק אותו. והמעטה נפתח לתנין. כתוב בחדל שפרו צחק עליו. אמר לו פרו למשה, מה אתה עושה? כלום אתה מביא דגים ללעקו? מקום שכולם מחשבים, מה אתה לוקח מטה ועושה אותו לתנין? קרא פרו לילדים בני 3 ובן 4 מן העסקולי, מהגן שלהם, ואמר להם, חבר'ה, תעשו תרגיל מספר אחד להפוך מטה לתנין. ילדים בני 3-4, גילאי חובה וטרום חובה, עושים תרגיל מספר אחד. אומר לו פרעה, מה עשית לי פה? לקחת לי מטאטא, הפכת אותו לזה. כל ילד פה זה תרגיל מספר אחד בבית ספר לכישוף. מה אתה עושה לי פה תרגילים? דרך אגב, האמת היא שזה הנושא שרציתי לדבר השבוע. למה רציתי לדבר על השבוע? בגלל שהניסיון הזה הוא ניסיון פילי. למה ניסיון פילי? לכאורה לא מובן מה הקדוש ברוך הוא אמר כאן למשה. תגיד, אם ישאל אותך פרות, אין מופת, קח את המטה, זרוק אותו, יהפך לתנין. הקדוש ברוך הוא הרי יודע שכל הילדים במצרים יודעים לעשות את זה, אז שמה אומר לו לעשות את הניסיון הזה? זה מה שאמרתי לפני, זה מכשיל אותו, כאילו... לכאורה, אתה שואל טוב מאוד, אלמלא בחרתי לדבר על המטה, הייתי מדבר על זה, למה? שואל המגיד מדובנה שאלה מצוינת. אומרים לטבח שרוצה להתקבל לעבודה בהילטון, בוא תן לנו דבר שנדע שאתה טבח טוב. אמר, חבר'ה, טבח טוב, בוא אני אגיד לכם. חביתה. בוא אני אעשה לכם, איך אומרים? אומלס. מה, לא יודע מה זה אומלס, אני לא יודע מה זה. אומלס, לא יודע מה זה. אומלס זה חביתה. חביתה, נו שכוח, לא יודע שקוראים לזה אומלס. אומלס, אני יודע שחד שאין לו בית, זה מה שאני יודע. אין לו חביתה, טוב, אוקיי. טוב.
בכל אופן, לקחת לחמנייה, להכניס בתוכו טונה, זה כל ערבי מתחיל יודע. מוציא את הפנים של הלחם, שובר בפנים טונה. זה מה שאתה בא להראות לי? אתה רוצה לבחור מישהו, אתה הולך לעשות מופע, תן מופע. מופע כמו שצריך. לקחת איזה מכה, מכה כמו שצריך, להראות לו כמו... מה אתה מראה לו את זה? להראות שכל אחד במטה יודע להפוך תנין. אז בשביל זה אתה מביא את משה רבינו? זו שאלה ששואל המגיד מדובנה, שאלה נהדרת שצריך לעמוד עליה. שם הופיע המטה פעם ראשונה, והמטה של אהרון נהפך ממטה לתנין, ואחר מכן הוא חזר וחזרה ונהיה מטה, ובתור מטה הוא בלה את כל המטות של כל המחשפים. כתוב שנעשה התרגיל הזה פרון נבהל. זה שהמטה, זה שתנין בולע תנין, זה בסדר. כל הגן חיות בנוי ככה שאחד בולע את השני. זה שהמטה של משה נהפך בחזרה להיות מטה, ואכל את המטות האחרים, מזה פרון נבהל. אמר פרו, אם ככה יבוא יום ויגיד משה לאותו מטה לאכול גם אותי, הוא יכול לבלוע גם אותי. הקטע האחרון, הסיומת, שהמטה הזה שהיה תנין חזר ונהיה מטה, והמטה בלה את שער המטות, זה היה נס גדול. אומרים חז"ל, גמרא מסכת שבת, נס בתוך נס. הנס הראשון שהוא חזר להיות מטה, ושהמטה בלה את המטות האחרים. מופיע שוב שלוש פעמים, המטה פעם נוספת. אהרון הכהן מכה דם צפרדי הכינים, שלוש מכות שעשה אהרון הכהן באמצעות המטה. חז"ל במדרש אומרים, שלוש מכות עשה אהרון, שלוש מכות עשה משה, ושלוש מכות עשה הקדוש ברוך הוא, ומכה אחת הם עשו במשותף. אומר המדרש, ג' מכות על ידי אהרון, דם צפרדי הכינים, כי אלה מכות שהיו בארץ. שלושת המכות שבאוויר, זה קשור למשה רבינו. מהם המכות? ברד הרבה וחושך, קשורים לפרשת שבוע הבא, הרבה וחושך פרשת בו. שלוש מכות על ידי הקדוש ברוך הוא, אומרים חז"ל, איזה מכות זה? הרוב דבר ובחורות, כי אלה מכות שקשורות לחיים ומוות, וזה רק הקדוש ברוך הוא בעל הבית. שכין, זאת המכה שנעשתה בשיתוף עם כולם, מי שרוצה יעיין שם במדרש ומסביר ברחבה למה זה נעשה. אם ככה יש לנו את המכות, שלוש מכות מופיעות בפרשה שלנו שעשה אותם אהרון על ידי המטה, מכה אחת מכת ברד גם היא נעשתה על ידי המטה על ידי משה רבינו. זה סיום פרשת וערה, פרשת בו עוד שתי מכות, גם הרבה וגם חושך על ידי המטה, זה לא נגמר כאן. בפרשת ושלח מופיע המטה שלוש פעמים. פעם אחת בשעה שהקדוש ברוך הוא אומר למשה להרים את המטה ולפקוע את ים סוף, משה לא עושה את זה, כי הקדוש ברוך הוא בסוף אומר לו להניח את המטה, להשתמש רק ביד, ואתה הרם את ידך. שואל המדרש, למה הקדוש ברוך הוא אמר לו בתחילה מטה, ואחרי זה אמר לו להשתמש ביד? כותב הראש, בתירוץ הראש על התורה, מביא בשם אבי, אמר לי אבי מורי, כך הוא מביא, אמר לי אבי מורי, שהקדוש ברוך הוא אמר למשה להניח את המטה בצד, כי אנשים התחילו להגיד שכל הכוח של משה רבינו הוא רק במטה. אמרו משה רבינו, אם הכוח שלו במטה, מה צריך את משה? אפשר לקחת ילד בן חמש, להגיד לו להרים מטה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, הרם את מתך, הרם מלשון תרומה. כמו תרומה מהווה הפרשה, תפריש את המטה, שים אותו בצד, תשתמש ביד. להראות שהכוח שלך גדול. קריאת ים סוף. פעם נוספת מופיע כשעם ישראל מגיע לרפידים. הוא מגיע לרפידים ולא היה מים לעדה לשתות, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, קח איתך את דקני ישראל וקח איתך את המטה אשר הקית בו את היאור. אם ככה, למרות שמשה רבינו לא היכה את היאור, אבל את הכוח הוא השתמש בכוח הזה, שהוא אמר לאהרון הכהן, והכוח הזה שימש כדי להכות את היאור. הפעם השלישית שהוא מופיע פרשת בשלח, בשעה שעם ישראל הולך להילחם בעמלק, ויבוא עמלק וילחם בישראל ברפידים, ויאמר משה ליהושע, בחר לנו אנשים וצא להילחם בעמלק, מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה, ומטה האלוקים בידי. כאן מופיע המטה שאלוקים מחזיק אותו בידיים. לכאורה זה נגמר כאן. לכאורה מטה משה סיימנו איתו בספר שמות. הוא חוזר על עצמו פעם נוספת, פעמיים נוספות, בתורה האחת בפרשת קורח. בפרשת קורח חוזר המטה של משה על פי דברי המדרש. כאשר עם ישראל, קורח ועדתו, נחלקים. קורח ועדתו מערערים על מנהיגותו של משה רבינו. והקדוש ברוך הוא בורא בריאה חדשה, האדמה נפתחת ובולעת את קורח ועדתו. העם לא נרגע. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, דבר עם ראשי המטות, כל אחד יביא את המטה אותו, את המטה שלו, ונניח את המטה באוהל העדות. והיה האיש אשר מטה הוא יפרח, הוא הקדוש. איזה מטה? לכאורה משמע מפשוטם של דברים, שכל אחד יביא את המטה שלו.
לכל ראש מטה היה מקל, מקל יפה, מכסף כזה, והביא אותו בפני משה, כתב עליו ראובן, שמעון לוי, והניח אותו באוהל העדות. למחרת בבוקר פרח מטה אהרון, והיה להם כולם סימן שהמטה של אהרון הוא הפורח. אומר המדרש, דע לך, המטה הזה הוא לא מטה פשוט. יש אומרים שהמטה הוא מטה שהיה בידו של יהודה. מטה של יהודה, אותו מטה שביקשה תמר כערבון, זה המטה שבו השתמשו. דעה שנייה, כתוב במדרש, משה קנה קורה וחילק את הקורה ל-12 נסרים. אומר המדרש, למה הוא עשה את זה? כי אם הוא יגיד לכל אחד להביא מטה, יגידו משה סידר לאח שלו מטה מיוחד. הוא הלך, הוא דיבר עם מכון ויצמן, הוא יודע מטות שאם שמים אותם יום אחד במקום מסודר, הם מתחילים להוציא פרחים. כדי שלא יתחילו לדבר, אמר משה, אני מחלק קורה ל-12 קורות, ל-12 קרשים, כל אחד מקבל קרש רושם את השם. עד כאן דברי המדרש. אומר המחזור ויטרי, בביאורו לפרקי אבות, לא שהוא לקח קורה, הוא לקח את המטה שלו עצמו וחילק אותו ל-12 חלקים. והמטה של משה, הוא חילק אותו ל-12 חלקים ושם אותו באוהל מועד. והיה נס גדול בתוך אוהל מועד. המטה של אהרון בלע את כל ה-11 מטות שהיו באוהל מועד. מביא את זה בעל הטורים בפרשה שלנו. ויבלע מטה אהרון את מטותם, כותב בעל הטורים, פעמיים במקרא מופיע ויבלע מטה את מטותם, מטותם מופיע פעמיים, פעם אחת שמטה אהרון בלע את המטות של כל המצרים, ובפעם השנייה שמטהו של אהרון בלה את מטות של שער השבטים, ולכן המטות האחרים לא פרחו, כי הוא בלה אותם. קמו בבוקר, היה רק מטה אחד. המטה של משה חזר בחזרה להיות שלם. המטה של משה פעם ראשונה מופיע בשמות, פעם שנייה פרשת וערה, פעם שלישית בשלח, בפעם הרביעית מופיע פרשת קורח, חמישית חוקת, כשמשה רבינו במקום לדבר על הסלע היכה את הסלע. כל הקשר הזה, אומרים חז"ל, המטה של משה עבר בין מלך למלך, כל מלך החזיק בו. הוא המטה שיביא אותנו לקראת בואו של משיח. מאיפה בא המטה? מה המשמעות שלו? למה הוא נברא בחמש דקות האחרונות לפני שנכנסה שבת? את כל זה בלי נדר בשבוע הבא. רבי חנן בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך יבא להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חופץ למען צדקו, יגיד תורה ויאדיר. אמן. אמן. ישוע ברך לעולם, לעולמי עולמיה.